שלום, זאת שירת מלאך. היום אני מארחת אתכם במטבח שלי, שותה איתכם קפה ומדברת איתכם על המשפט רק עוד כוס קפה. כולכם מכירים את הסיטואציה שמציעים לכם הצעה שהיא לא נשמעת משהו ואתם מתלבטים אם להגיד כן או לא. מצד אחד אתם אומרים יאללה ניתן צ'אנס, נתגמש. מצד שני אתם אומרים זה לא בדיוק מה שאנחנו מחפשים. איך מגיעים לתשובה הנכונה? מי שבא עם רשימת מכולת יודע שהוא מצמצם את עצמו. ומי שבא עם גמישות מאוד גדולה יודע שהוא עלול לשלם את המחיר של שחיקה בדייטים. או דייט כושל ועוד דייט כושל. ולכן שתי הקצוות האלה הם לא קצוות מומלצים. מי שמגיע אליי לייעוץ יודע שאני מעודדת להתגמש במעטפת ולהיות מאוד מכוונים ומדויקים בתכונות. המעטפת זה הגובה והגיל, העיסוק, המיקום הגיאוגרפי, העדה. כל הדברים האלה אני מעודדת אתכם להתגמש בהם. ובתכונות, אם אתה מחפש בחורה דומיננטית או ביישנית, האם את מחפשת בחור מלא חיוניות או משדר יציבות, בדברים האלה חשוב מאוד להיות ממוקדים ובהירים. המשפט רק עוד כוס קפה זה משפט שרק אתם הרווקים יכולים להגיד לעצמכם ולא אף אחד אחר. כשאתם שואלים את עצמכם האם להגיד כן להצעה שלא נשמעת לכם משהו, השאלה שאתם שואלים את עצמכם, האם יש פה סיכוי לקשר? לא האם אני יכולה לצלוח איתו דייט, לא האם אני יכול להעביר איתה ערב שלם, לא, אין לנו שום עניין בדייטים. יש לנו עניין בקשר זוגי. ולכן הכוס קפה הזאת זה כוס קפה שעשויה להוביל לקשר. להתראות.